אוקיי. אז עמוס התחיל לדבר איתכם על ערכים עצמיים, וקטורים עצמיים, וכל מה שקשור בנושא הלכסון, נכון? עד לאיפה הגעתם איתו בשיעור? כאילו, הוא התחיל איתכם לכסון, נכון? הוא הגדיר לכם מה זה ללחסן מטריצה. סיימנו במשפט שהוא קרא לו משפט חמוד נראה לי, או דוגמה חמודה, לא זוכר, שזה, שהוא שילב כאילו את הכל, נתנו דוגמה על הכל. אוקיי, סבבה, מעולה. בסדר גמור. אחלה, טוב. אז אנחנו נתחיל מההגדרות הבסיסיות. אני אעשה לנו שייר סקרין. נכלה? סבבה. אתכם אני אעשה בגדול שאני אראה. וואי, פתאום זה ממש מוזר לי ללמד שוב ככה מול המחשב. חסר לי הכיתה פתאום. אוקיי. כך לסבלת שהסגר ייגמר, אנחנו כבר נהיה בתקופת מבחנים. לצערי. טוב. אוקיי, אז מה זה בעצם לכתוב את הכותרת? התרגול שלנו היום על ערכים עצמיים, או בקיצור עין עין, ווקטורים עצמיים. וקטורים עצמיים, שזה וו עין. לפעמים כותבים את האופציה המקוצרת, אז סתם שתכירו. ובעצם, מה זה הדברים האלה? אז אני אתן לכם דוגמה מספרית, ואז אנחנו נעבור על הדוגמה המספרית בשביל שבעצם נבין את הרעיון. אז יש לנו דוגמה כזאת, כפלו את מטריצה A, בווקטור U. כאשר מטריצה A מוגדרת להיות 1, 4, 2, 3, ווקטור U הוא 1, 1. אוקיי? אז יש לנו כאן מטריצה של 2 על 2, ווקטור של 2 על 1, אז המכפלה היא המטריצה כפול הווקטור, ויש לנו בעצם את המטריצה 1, 4, 2, 3, כפול הווקטור 1, 1, אם אנחנו מכפילים את השורה הראשונה, אז יש לנו בעצם 1 ועוד 4, השורה השנייה זה 2 ועוד 3, וזה בעצם 5, 5. אם אנחנו לוקחים ומוציאים את הגורם המשותף כביכול שלנו מחוץ לווקטור, אז יש לנו 5 כפול הווקטור 1, 1. אז מה שכאן בעצם קיבלנו, זה שהווקטור U, שבו כפלנו את המטריצה, התקבל שוב, והווקטור הזה יש לנו אותו כפול איזשהו מקדם, במקרה הזה הוא 5. אז קיבלנו באחרי המכפלה של המטריצה בווקטור, את הווקטור עצמו כפול איזשהו מקדם. למקדם הזה אנחנו קוראים ערך עצמי, והווקטור שיוצר את התוצאה הזאת, שבעצם הווקטור שבו אנחנו יכולים להכפיל מטריצה ולקבל את הווקטור עצמו, נקרא וקטור עצמי. של מטריצה A. ובעצם ההגדרה הנכונה לזה זה בעצם איזושהי מטריצה A כפול איזשהו וקטור U נותן לנו למדה שהוא בעצם הערך העצמי כפול U שזה הוקטור העצמי. זה הערך העצמי של A, וזה הווקטור העצמי. בעצם כל וקטור יקרא וקטור עצמי, אם כאשר אנחנו מכפילים בו את המטריצה, אנחנו מקבלים אותו בחזרה, ואיזשהו מקדם למדה. למה זה חשוב לנו?
אנחנו בהמשך נראה כל מיני דוגמאות למה אנחנו משתמשים בדברים כאלה, ובתכלס זה יותר אקטואלי למכניקת הקוונטים, אבל כרגע אנחנו פשוט לומדים מה זה הדברים האלה. אז איך אנחנו יכולים למצוא את אותם ערכים, את הערך העצמי ואת הוקטור העצמי של כל מטריצה? אז כיצד ניתן למצוא את הערך העצמי והוקטור העצמי? אז בעצם יש לנו את הביטוי שהרגע הצגנו, שזה A כפול הוקטור העצמי, נותן לנו את הערך העצמי כפול הוקטור העצמי. אם אנחנו נעביר הכל לאגף אחד, נעביר את למדה U לצד השני, אז אנחנו בעצם מקבלים איזושהי משוואה, כאשר הגורם המשותף שלנו במשוואה הוא הוקטור U, הוא בעצם הוקטור העצמי. אם אנחנו נוציא אותו מחוץ לסוגריים, אז אנחנו נקבל A פחות למדה I. אני מכפילה את הלמדה שלנו כרגע ב-I, על מנת שבעצם יהיה לי אופציה להחסיר את הלמדה מהמטריצה, שכן הלמדה שלי הוא ערך יחיד והמטריצה היא ערך מימדי כלשהו, אז חשוב שהמימד שלה ישמר, ומוצאים את ה-U החוצה. אז בעצם הדרישה שלנו היא שכאשר אנחנו מחסירים מהמטריצה שלנו A את הערכים העצמיים, כפול וקטור U כלשהו, שהוא הוקטור העצמי, נקבל 0. יש לנו כאן בעצם משוואה הומוגנית, ויש שני מקרים שבהם אנחנו יכולים לקבל פתרון עבור המשוואה ההומוגנית. בואו נרשום את זה, מקבלים משוואה הומוגנית, ובעצם המקרה הראשון והברור מאליו שבו אנחנו יכולים לקבל פתרון עבור המשוואה ההומוגנית שלנו, זה כאשר הערכים שלנו, וקטור הפתרונות U בעצמו, שווה לאפס. זה הפתרון הטריוויאלי. אבל מן הסתם שאנחנו לא רוצים את הפתרון הטריוויאלי, אנחנו רוצים לדעת מהו הערך של U ומה הערך של הלמדה שלנו, ולכן בעצם אנחנו צריכים את הפתרון שבו קיימת לנו התלות ליניארית. אוקיי? ואיך אנחנו יכולים בעצם לראות שיש תלות ליניארית? בעצם על ידי דטרמיננטה. זוכרים, אמרנו כל פעם שכאשר יש לנו דטרמיננטה ששווה לאפס, אז מה זה אומר בעצם? שיש לנו תלות ליניארית בין הערכים שבתוך הדטרמיננטה. אז במקרה הזה, אנחנו יכולים לקחת ולהפוך ולבדוק באילו מצבים ה-A פחות למדה I שלנו שווה לאפס. כלומר, באילו מצבים הדבר הזה נותן לנו תלות ליניארית, ואז במקרים האלה יהיה לנו את הפתרון עבור הערך העצמי ועבור הוקטור העצמי שלנו. בואו נראה בתכלס איך אנחנו עושים את זה. אז יש לנו כאן איזשהו תרגיל, אומרים לנו את הדבר הבא. חשבו את הפולינום האופייני עבור מטריצה A. כאשר מטריצה A היא 2-3 ו-5-1. הפולינום האופייני. הפולינום האופייני זה בעצם הצורה שאנחנו נקבל אחרי שנפתור את בעצם אחרי שנרכיב את המשוואה הזאת, את הדטרמיננטה של ה-A פחות למדה I. מה זאת אומרת? אז יש לנו את הדטרמיננטה של A פחות למדה, למדה I, וזה בעצם דטרמיננטה של 2 פחות למדה, מינוס 3, 5 ו-1 פחות למדה. בעצם אנחנו מחסירים את הלמדה שלנו רק מהאלכסון של המטריצה, שכן הלמדה שלנו מוכפל במטריצת היחידה. אז בעצם הוא נראה ככה, למדה 0, 0, למדה,
במקרה של מטריצה של 2 על 2, כמו שיש לנו כאן, של A, אז בעצם כל הלמדות שלנו מוחסרות אך ורק מהאלכסון של המטריצה. אז אין באמת צורך תמיד לרשום את מטריצת הלמדה I שלנו, פשוט לזכור שכשאנחנו מחסירים מהמטריצה את הלמדה I, פשוט מחסירים מהאלכסון את האיברים. מה ש... אחזור, למה הכפלת את הלמדה, כאילו איך את יכולה להכפיל את הלמדה ב-I בעצם? כי הרי זה לא כמו שאתה מכפילה אותו ב-U, כאילו ב... נכון, נכון. כאן בעצם יש לנו, כשאנחנו מוצאים את החלק הזה מחוץ לסוגריים, את U שלנו, כאן יש לנו איזושהי דרישה, נכון? כאשר אני מכפילה את המטריצה, את מטריצה A ב-U, מה אני מקבלת? איזשהו וקטור. כשאני מכפילה את למדה, ב-U, אני גם מקבלת איזשהו וקטור. אז בהתחלה יש לי וקטור פחות וקטור. אז התוצאה היא וקטור והכל סבבה. כאשר אני רוצה להוציא את U מחוץ לסוגריים, ואני נשארת אך ורק עם המטריצה A, אני צריכה ליצור מצב שבו יש לי החסרה של מטריצה ממטריצה. לכן אני מכפילה את הלמדה ב-I, על מנת שתישאר לי הממדיות של המטריצה. אבל זה לא כאילו משהו שונה מלאשר להגיד כאילו למדה? מה זאת אומרת? כי אם נגיד A תוסע זה כאילו בדרך הרגילה, כאילו זה פשוט זה A פחות למדה, וזה זה לא כמו להגיד A פחות למדה I, זה פשוט, זה מטריצה וזה סקלר. כאילו. נכון, נכון, בדיוק. בגלל זה אנחנו לא יכולים להחסיר ביניהם, ובגלל זה אני שומרת על המימד ומכפילה ב-I. כי בעצם בהתחלה כשהיה לי את ה-A, U ולמדה U, שניהם היו וקטורים והכל היה בסדר, ההחסרה הייתה מתבצעת כרגיל. אבל ברגע שיש לי את ה-A הזה, ואת אני רוצה להחסיר מ-A את למדה, אני חייבת להחסיר אותו בצורה מטריציונית. אז אני מכפילה אותו בלמדה. על מנת בעצם לשמור את הערכים של למדה, אבל כן לשמור גם על המימד של A, של המטריצה עצמה. אוקיי, תודה. זה טריק קבוע שאנחנו עושים, אני תכף אראה לכם גם את זה עם פולינומים. בעצם כשהצבנו אי פעם מטריצה בפולינום, לא זוכרת, היום נעשה את זה, אבל בעצם כל פעם שאנחנו רוצים לקחת ערך שהוא מספר בודד, ולבצע איתו פעולות עם מטריצות, אז אנחנו מכפילים אותו במטריצת היחידה. זה טריק סטנדרטי שמבצעים בשביל לשמור על המימדיות. אוקיי, אז כאן בעצם יצרנו את הדטרמיננטה של מטריצה A פחות למדה I, ואנחנו צריכים למצוא את הפתרון של הדבר הזה. אז יש לנו פה 2 פחות למדה על 1 פחות למדה פחות מינוס 3 כפול 5. ומה שאנחנו מקבלים כאן זה בעצם את הביטוי הבא, למדה בריבוע מינוס 3 למדה ועוד 17. וכל זה כמובן צריך להיות שווה ל-0, כי זאת הדרישה שלנו כדי למצוא את הוקטורים והערכים העצמיים. הדבר הזה שאנחנו מקבלים, זה הפולינום האופייני של המטריצה שלנו. אוקיי? ככה נראה בעצם הפולינום האופייני, או לפעמים קוראים לו גם העצמי, של המטריצה, בהתאם לרוח של הוקטורים עצמיים, ערכים עצמיים, אז זה הפולינום העצמי. ובעצם הפולינום העצמי מיוחד, הוא בעצם מקיים לנו משהו שנקרא משפט קיילי המילטון, שאני תכף אראה לכם מה זה. בעצם כל פעם שאנחנו נציב את המטריצה בפולינום האופייני שלה, אנחנו נגלה שהמטריצה היא אחד השורשים, או בעצם הפתרונות של המשוואה של הפולינום האופייני שלה. מה זאת אומרת? אם לדוגמה אנחנו נציב את המטריצה A שלנו בפולינום, יש לנו את הפולינום שלנו למדה בריבוע, מינוס 3 למדה ועוד 17, שווה ל-0, ומטריצה A שלנו, שהיא 2, מינוס 3, 5 ו-1, אז אם נציב את A במקום הלמדות עבור הפולינום, אנחנו בעצם צריכים לקבל 2, מינוס 3, 5, 1, המטריצה צריכה להיות בריבוע, אז אני פשוט אכפיל אותה בעצמה, בשביל הזה, פחות 3 פעמים המטריצה, 2 מינוס 3, 5, 1, ועוד 17. עכשיו, ה-17 הזה שוב, כמו שאמרתי קודם, יש לנו איתו בעיה, כי הוא
מספר בודד, ואנחנו לא יכולים להחסיר אותו מכל המטריצה שלנו, לכן עלינו להכפיל אותו במטריצת היחידה, כדי לשמור על המימדיות של הפתרון שלנו. זה טריק שאנחנו תמיד פשוט נעשה, כל פעם שיש לנו איזשהו סקלר בודד שאנחנו רוצים להכניס לתוך כפל, לתוך חיסור חיבור של מטריצה. ובעצם מה שאנחנו נקבל כאן, זה את הדבר הבא. יש לנו מינוס 11, 19, 15 ומינוס 14 עבור הכפל בין המטריצות, ועוד 6, מינוס, סליחה, מינוס 6, 9, מינוס 15 ומינוס 3, ועוד 17 על האלכסון של מטריצת היחידה שלנו. ואם אנחנו בעצם נחבר בין האיברים של כל אחד מהמטריצה, בין כל איברי A1, בין כל איברי A1-1, איברי A1-2 וכן הלאה, אנחנו בעצם נגלה שאנחנו מקבלים מטריצת אפסים. וזה בעצם אומר שהמטריצה שלנו מקיימת את הפולינום האופייני שלה, המטריצה היא אחד הפתרונות של הפולינום האופייני שלה. המטריצה אני לא שמעת, כן, עוד פעם? אני אומרת שבעבר 1, 2 זה נראה כאילו זה לא קיים. 1, 2, 19. בואו נראה. סליחה, זה מינוס 9. נכון, טעות שלי. מינוס 9. ובעצם המטריצה היא אחד הפתרונות של ובעצם זה שהמטריצה מקיימת את הפולינום האופייני שלה והיא אחד הפתרונות, אז זה משפט קיילי המילטון. יש לנו שיטה מהירה לחשב את הפולינום האופייני עבור מטריצות של 2 על 2 ומטריצות של 3 על 3, כדי שלא כל פעם בעצם נרכיב את הדבר הזה. מה שנוח לכם, אני לפעמים משתמשת בשיטה המהירה, לפעמים מחשבת לבד את הדטרמיננטה. אז חישוב מהיר עבור הפולינום האופייני. עבור 2 על 2. אם אנחנו יודעים שהדטרמיננטה של A פחות למדה I, זה צריך לתת לנו באופן כללי את האיברים A1-1 פחות למדה, A1-2, A2-1 ו-A2-2 פחות למדה. אז פולינום האופייני, לפעמים אנחנו מסמנים אותו גם בתור דלטה, דלטה של הלמדה, כי זה בעצם הדטרמיננטה של הלמדה, יהיה שווה ל-A11 מינוס למדה, A22 מינוס למדה, פחות A12, A21. אם אנחנו נפתח את הסוגריים, אנחנו נקבל למדה בריבוע, פחות למדה, של האיברים A11 ועוד A22 ועוד A11 A22 פחות A12 A21. זה אם אנחנו פותחים את כל הסוגריים. האיבר הזה, ה-A11 A12, אנחנו מזהים אותו בתור חיבור איברי האלכסון של המטריצה שלנו, של מטריצה A. חיבור איברי האלכסון. ואנחנו יכולים לקרוא לו טרייס של A.
זה השם המקובל לתת לחיבור של איברי אלכסון. והאיבר הזה, אם אנחנו מסתכלים עליו, זה פשוט הדטרמיננטה של המטריצה שלנו, של מטריצה A. אז במקרה של מטריצת של 2 על 2, אנחנו יכולים להגיד שהפולינום האופייני שלה, דלתא למדה, יהיה שווה ללמדה בריבוע, פחות הטרייס של A, ועוד הדטרמיננטה של A. אז כל פעם שבעצם תרצו לחשב את הפולינום האופייני של מטריצה שהיא 2 על 2, אפשר פשוט להשתמש בנוסחה, בקיצור הקיים שלנו. במקרה של 3 על 3 זה טיפה יותר מסובך, אבל גם מאוד פשוט לזכור. מה שאבל, מה עם הלמדה שמכפילה את הטרייס? נכון, שכחתי, צודקת. רגע, נכניס אותו. למדה כפול טרייס של A. כן, תודה רבה. עבור 3 על 3, אם התצוגה שלנו של הדבר הזה נראית ככה, A1 1 פחות למדה, A1 2, A1 3, A2 1, A2 2 פחות למדה, A2 3, A3 1, A3 2 ו-A3 3 פחות למדה. אז אנחנו יכולים להגיד שהפולינום האופייני, הדלתא למדה שלנו, במקרה הזה, יהיה שווה ללמדה בשלישית, פחות A1-1 ועוד A2-2 ועוד A3-3, למדה בריבוע, ועוד המינור של A1-1, שזה יהיה 1, סליחה, זה יהיה 2-2, 2-3, A3-2 ו-A3-3, ועוד המינור A2-2 שזה יהיה A1-1, A1-3, A3-1 ו-A3-3, ועוד המינור האחרון שזה A3-3, שזה A1-1, A1-2, A2-1 ו-A2-2. כל זה כפול. למדה, ופחות דטרמיננטה של A. זה הטרייס של A. זה המינור A1-1, A2-2 ו-A3-3. להזכירכם, המינור זה כאשר בעצם אנחנו מוחקים את השורה ואת העמודה שאנחנו מסמנים במינור, כלומר נגיד במקרה של המינור A1-1, אנחנו מוחקים את השורה הראשונה ואת העמודה הראשונה, ונשארים עם הדטרמיננטה של הערכים שנשארו. אז אם אנחנו נכתוב את זה בצורה יותר מסודרת, אז הדלתא למדה שלנו במקרה הזה, שווה ללמדה בשלישית, מינוס למדה בריבוע כפול הטרייס של A, ועוד המינורים A1-1, A2-2 ו-A3-3, כפול למדה, ופחות הדטרמיננטה של A. אוקיי? במקרה של 3 על 3. טיפה יותר מסובך לזכור את זה, אבל אם אנחנו מתרגלים את זה כמה פעמים, אז זאת לא תהיה בעיה. אני אכתוב שזה המינורים. וזה סכום איברי אלכסון. ויש לנו כמה מקרים מיוחדים שבהם יש לנו מטריצות מיוחדות, אז המציאה של הפולינום האופייני היא פשוטה יותר. מקרים מיוחדים. לדוגמה, מקרה שבו יש לנו מטריצה משולשת עליונה או תחתונה.
אתם זוכרים שכאשר אנחנו מחשבים את הדטרמיננטה של מטריצה כלשהי, שהיא מטריצה עליונה או תחתונה משולשת, אז בעצם הדטרמיננטה היא פשוט מכפלת איברי האלכסון שלנו במטריצה. אז במקרה הזה זה בדיוק אותו דבר, כאשר הפולינום האופייני הוא מכפלת איברי האלכסון, כאשר חשוב לו, חשוב לזכור, לא לשכוח, בעצם חשוב לא לשכוח להחסיר את איברי הלמדה שלנו באלכסון, על מנת שבאמת נקבל את הפולינום האופייני. אז אם יש לנו מטריצה משולשת שממנה החסרנו את הפולינום האופייני, בצורה הבאה, 0, 0, 3 מינוס למדה, 5, 0 ו-4 מינוס למדה, זאת הדטרמיננטה שלנו עבור ה-A למדה פחות, עבור ה-A פחות למדה I. אז בעצם הפולינום האופייני יהיה שווה ל-1 מינוס למדה כפול 2 מינוס למדה כפול 3 מינוס למדה וכפול 4 מינוס למדה, והלמדות עצמן הן פשוט הפתרון של המשוואה הזאת. דוגמה נוספת זה כאשר יש לנו איזשהו מינור שמתאפס בתוך המטריצה. אנחנו יכולים להגיע לאיפוס של המינור הזה באמצעות אלימינציית גאוס למשל או משהו כזה, אם אנחנו רוצים. אם יש לנו נגיד מטריצה שנראית מהצורה הבאה, 2 מינוס למדה 5, 7 מינוס 9, 1 ל-4 מינוס למדה מינוס 6 ו-4, 0, 0, 0 ו-0 זה המינור שמתאפס, 6 מינוס למדה מינוס 5, 2 ו-3 מינוס למדה. אז אנחנו יכולים לחלק את המטריצה שלנו לשתי חתיכות עיקריות, החתיכה שמעל המינור שמתאפס והחתיכה שלידו. ובעצם להגיד שהפולינום האופייני שלנו זה פשוט הפתרון של שני המינורים האלו בלבד, שכן הפולינום המינור שמתאפס לנו גם מאפס לנו את המינור שנמצא מולו, בעצם זה גם מתאפס. ולכן אנחנו לא נתחשב בו בחישוב של הפולינום האופייני. אז זה יהיה 2 מינוס למדה כפול 4 מינוס למדה, זה האיברים הראשונים פחות 5, וכל זה כפול 6 מינוס למדה, 3 מינוס למדה, ועוד 10. וזה בעצם, אם אנחנו נמספר אותם, זה 1 וזה 2, זה 1 וזה 2. שוב, אתם לא באמת חייבים להשתמש בזה, סתם כמה טריקים בשבילכם כדי לאפשר פתירה מהירה יותר של התרגילים. אז אחרי שבעצם דיברנו על הפולינום האופייני וכמה מהר אנחנו יכולים למצוא אותו, אנחנו גם יכולים סוף סוף להגיע למציאה של הערכים העצמיים והווקטורים העצמיים של מטריצה. אז את הערכים העצמיים זה פשוט, אנחנו פותרים את המשוואה של הפולינום ומוצאים את הערכים העצמיים, אבל איך אנחנו מוצאים את הווקטורים העצמיים שקשורים לכל אחד מהערכים? לכל וקטור, בדרך כלל, לכל פולינום אופייני אחד, יהיה בדרך כלל וקטור בפני עצמו, אלא אם אנחנו מקבלים שעבור אותו ערך עצמי יש לנו שני וקטורים, אז זה נקרא ניוון, אנחנו נדבר עליו שבוע הבא. בינתיים כל מה שיש לנו זה רק עבור ערך עצמי אחד, יש לנו וקטור עצמי אחד. אז תרגיל. עבור מטריצה A חשבו. אחד, פולינום אופייני. שתיים,
ערכים עצמיים, ושלוש וקטורים עצמיים. ומטריצה A שלנו נראית מהצורה הבאה, 2, 1, 1, 2, 3, 4, ומינוס 1, מינוס 1, 2. אוקיי? אז יש לנו כאן מטריצה של 3 על 3, אנחנו יכולים להשתמש בטריק בנוסחה המקוצרת של הפולינום האופייני עבור מטריצה של 3 על 3, אם לא בא לכם, לא חייבים ואפשר לפתור את הדטרמיננטה כמו שהיא. אז יש לנו כאן את הדבר הבא, הפולינום האופייני של למדה, יהיה שווה בעצם כמובן לדטרמיננטה של A פחות למדה I, וזה שווה ל-2 פחות למדה, 1, 1, 2, 3 פחות למדה, 4, מינוס 1, מינוס 1, ו-2 פחות למדה. כל זה, אם אני משתמשת בנוסחה שלנו של ה-3 על 3, שהיא למדה בשלישית, מינוס למדה בריבוע של חיבור איברי האלכסון, שזה הטרייס, של A, ועוד המינור A1-1, ועוד המינור 2-2, והמינור 3-3 של למדה, ופחות הדטרמיננטה של A. זאת הנוסחה. אז יש לנו למדה בשלישית, פחות למדה בריבוע של איברי האלכסון, שהם פשוט 2 ועוד 3 ועוד 2, ועוד למדה, על המינורים שלנו. המינור הראשון הוא לא השורה הראשונה ולא העמודה הראשונה, זה 3, 4, מינוס 1, 2. ועוד המינור לא השורה השנייה ולא העמודה השנייה, אז זה 2, 1, מינוס 1, 2. והמינור השלישי 3, 3, לא השורה הראשונה ולא העמודה הראשונה, לא העמודה השלישית ולא השורה השלישית, אז זה 2, 1, 2, 3. ופחות הדטרמיננטה של A, שאנחנו תכף נחשב בנפרד, או שאולי אני אכניס אותה כבר פה, בשביל החישוב הזריז. אפשר לעשות את זה עם המכפלה של האלכסונים, אז גם שיהיה יותר מהיר, 2, 3, 4, מינוס 1, מינוס 1, 2, עוד פעם מצמידים את הדטרמיננטה, 2, 3, 4, מינוס 1, מינוס 1, 2, והאלכסונים החיוביים באדום הם הפלוסים, האלכסונים השליליים בירוק הם המינוסים, אז יוצא למדה בשלישית, מינוס, סליחה, כאן צריך להיות משום מה, כאן זה אמור להיות מינוס 2 במטריצה, סליחה, אז פה זה מינוס 2, אז יש לנו מינוס 3 למדה בריבוע, ועוד למדה של 6 ועוד 4, ועוד 4 ועוד 1, ועוד 6 ועוד 2, ופחות הדטרמיננטה, כן? מינוס 2 כאילו בכל שאר השתיים, לא? עוד פעם? כאילו גם במינורים ובזה זה כאילו אמור להיות מינוס 2. נכון, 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 רגע בוא נמצא אותם, פה זה מינוס. 3, 4, 2, כאן מינוס, כן, וזהו, נכון, תודה. והפתרון של הדטרמיננטה הזאת זה מינוס 3, אז זה מינוס מינוס 3, ובעצם אנחנו מקבלים שהפולינום האופייני נראה בצורה הבאה, למדה בשלישית, מינוס 3 למדה בריבוע, מינוס למדה, כאן זה 10, רגע, נכון, סליחה, פה זה מינוס 6,
בגלל הזה. מינוס 4, מינוס 6 ועוד 4 תיקונים, סליחה. מינוס 2, מינוס 3 ו-4. אז מינוס למדה ועוד 3, וכל זה שווה ל-0. אוקיי, אז זה הפולינום האופייני. עכשיו אנחנו צריכים למצוא מהפולינום האופייני את הערכים העצמיים של הדבר הזה. או שאתם יכולים להכניס למחשבון את המשוואה ולחשב אותה. למי שאין מחשבון של מעלה שלישית, אז פה דווקא ספציפית יש איזשהו טריק לחישוב, אז אני אראה אותו בשביל למצוא את הלמדות. אז אני עושה פשוט הרכבה של גורם משותף. הלמדה בשלישית אני לוקחת לכאן, מוציאה עבור למדה מינוס 1, ובעצם לקחתי את הלמדה בשלישית ואת הלמדה, והוצאתי גורם משותף למדה, אז נשאר למדה בריבוע מינוס 1, ומינוס 3, מה שנשאר, אז זה למדה בריבוע מינוס 1. זה שני האיברים האלה, שווה ל-0, אז יש לנו כאן למדה בריבוע מינוס 1, ולמדה מינוס 3, שווה 0, או למדה פלוס 1, למדה מינוס 1, ולמדה מינוס 3, שווה ל-0, ובעצם הערכים העצמיים שלנו כאן הם למדה שווה ל-1, למדה שווה מינוס 1, ו... למדה שווה 3. אלה שלושת הערכים. אז עכשיו אנחנו צריכים למצוא את הוקטורים העצמיים שהם מתאימים עבור שלושת הערכים שלנו. איך אנחנו נעשה את זה? אז זה היה סעיף 3, מציאת וקטורים עצמיים. אנחנו זוכרים שהתנאי שלנו בעצם לקיום של הדבר הזה זה ש-a מינוס למדה i כפול u שווה ל-0, אחרי שהעברנו את האגפים והוצאנו את u מחוץ לסוגריים. אז אנחנו יכולים גם להגיד שבעצם a שלנו, שהיא במקרה הזה 2 מינוס למדה 1 1, 2, 3 מינוס למדה, 4, מינוס 1, מינוס 1 ומינוס 2 מינוס למדה, כפול הוקטור שלנו שאנחנו רוצים למצוא שהוא וקטור u, x1, x2 ו-x3, כל זה צריך להיות שווה ל-0. עכשיו, כאן בעצם אנחנו צריכים פשוט לראות איזה ערכים, איזה וקטורים אנחנו יכולים לאפס, כאילו איזה... עבור כל אחד מהערכים של הלמדה שלנו, במקרה הזה הלמדה שלנו כאן, יש לנו שלושה ערכים, להציב כל פעם ערך אחד בתוך המטריצה, לקבל איזושהי מטריצה שמתאימה לערך העצמי הזה, ולמצוא את המקדמים של הוקטור. וזה הכל. אז, לדוגמה, עבור למדה שווה ל-1, המטריצה שלנו תהיה 2 פחות 1 זה 1, 1, 1, 2, 3 פחות 1 זה 2, 4, מינוס 1, מינוס 1, ומינוס 2 פחות 1 זה מינוס 3. זאת המטריצה שלנו, ואנחנו נרצה פשוט למצוא את ה-x1, x2, x3, את הפתרון של המטריצה. איך אנחנו מוצאים את הפתרון של המטריצה? בעזרת אלימינציית גאוס פשוטה. אז, נרצה לצמצם כמה שיותר איברים, לאפס את האיברים האלה לדוגמה. אז יש לנו פה L2 שווה ל-L2 פחות פעמיים L1. ו-L3 שווה ל-L3 ועוד L1. אז יש לנו את השורה 1, 1, 1. 0, 0, 2. ו-0,
אפס, אפס, מינוס שתיים. יש לנו כאן שתי שורות, השנייה והשלישית, שבעצם אותו הדבר, רק עניין של קבוע. אנחנו יכולים לוותר על השורה השלישית, היא לא נותנת לנו שום דבר. וסתם בשביל הנוחות אני אמשיך את האלמינציה, כי אני רוצה ליצור משוואות כמה שיותר פשוטות בסוף. אז את L1 אני יכולה לעשות L1 פחות חצי L2, ואני אקבל 1, 1, 0, 0, 0, 2, והשורה השלישית לא מעניינת אותנו. משה, יש טעות. במטריצה השורה השלישית, כאשר יש מינוס 2 מינוס למדה, זה 2 מינוס למדה. 2 מינוס למדה. רגע, רגע, מה את מדברת? עוד פעם? במטריצה, כאשר יש למדה. בשורה השלישית. כאן? לא. למעלה. מינוס 2 מינוס למדה? כן, כן, תיקנתי את זה כאן. אמרתי שפספסתי את המינוס ב-2 הזה. אז זה מינוס 2. ותיקנתי את כל ה... אוקיי, תודה. אוקיי. ובעצם אנחנו מקבלים שתי משוואות. יש לנו משוואה אחת של x1 ועוד x2. שווה לאפס, והמשוואה השלישית היא שתי x3 שווה לאפס. אז מהמשוואה השלישית אנחנו יכולים להגיד חופשי ש-x3 שווה לאפס, ומכאן אנחנו יכולים להגיד ש-x1 שווה למינוס x2. בגלל שיש לנו רק שתי משוואות ושלושה נעלמים, עלינו פשוט לבחור את אחד הנעלמים כאיזשהו קבוע, ולהגדיר באמצעותו את הנעלמים האחרים שלנו. אז נגדיר ש-x2 יהיה נגיד שווה ל-c, איזשהו קבוע. אז הוקטור האופייני הראשון שלנו, x1, יהיה שווה למינוס c, c ו-0. או אם אנחנו נוציא את הכל מחוץ לסוגריים, אנחנו יכולים להגיד את ה-c, אז אנחנו יכולים להגיד שהוא מינוס 1, 1 ו-0. עכשיו, איך אנחנו יכולים למצוא את הקבוע הזה? אז הקבוע הזה שימושי לנו על מנת שנוכל לנרמל את הוקטור הזה. למה אנחנו רוצים לנרמל את הוקטור? בשביל הפעולה בהמשך של הלכסון של המטריצה. כרגע אנחנו נרצה פשוט לנרמל אותו כדי שהוקטור יהיה בגודל של 1, כי מבחינתנו זה נוח. אז על מנת לנרמל את הוקטור, נקבע שהגודל של הוקטור יהיה צריך להיות שווה ל-1, ואז נמצא את הקבוע C שיגרום לו להיות שווה ל-1. מה זאת אומרת? בעצם אנחנו אומרים ש-x1, הגודל שלו, יהיה צריך להיות שווה ל-1. אז בעצם x1 יהיה שווה ל-c בריבוע ועוד c בריבוע ועוד 0, שורש, וזה בעצם יהיה שתי c בריבוע שורש, ואם אנחנו נוציא את ה-c החוצה, אז יש לנו c שורש 2 שווה ל-1, ואז c שלנו שווה ל-1 חלקי שורש 2. וככה נרמלנו את הוקטור. נוכל להגיד עכשיו ש-x1 שלנו שווה ל-1 חלקי שורש 2 של מינוס 1, 1, 0. כמובן שאם נגיד הייתם בוחרים ש-x1 הוא דווקא ה-c שלנו, היינו מקבלים וקטור קצת הפוך, היינו מקבלים 1 מינוס 1, 0. זה לא באמת משנה, כי כל עוד אנחנו שומרים על העקביות שלנו של הקביעת קבוע ומוצאים את הנרמול הנכון, זה בסדר גמור. עכשיו אנחנו יכולים לבדוק שבעצם קיבלנו את הוקטור הנכון. איך אנחנו יכולים לבדוק את זה? על ידי זה שאנחנו לוקחים את הוקטור ומכפילים את הוקטור שמצאנו, ומכפילים במטריצה A שלנו, ובודקים שבאמת אנחנו מקבלים את הערך העצמי כפול הוקטור בתור התוצאה. אז בואו נבדוק. בדיקה עבור x1. אנחנו יכולים לעשות A, מטריצה שלנו היא 2, 1, 1, 2, 3, 4, ומינוס 1, מינוס 1, מינוס 2. כפול הוקטור שלנו, אני אכניס כבר את ה...
1 שורש 2 פנימה, אז יהיה לנו מינוס 1 חלקי שורש 2, 1 חלקי שורש 2 ו-0. ואני מקבלת בעצם את הוקטור 1 חלקי שורש, מינוס 1 חלקי שורש 2, 1 חלקי שורש 2 ו-0. אז בעצם קיבלתי את הוקטור עצמו, את שוב את וקטור U, זה מטריצה A שלנו, זה וקטור U, אז קיבלתי את וקטור U, והעריך העצמי שלי, למדה, היה שווה לאחד, אז זה בסדר גמור. זה עובד, הוקטור הזה עובד לכל הלמדות שבעצם שיצאו לנו, או שזה לכל למדה יש וקטור עצמי אחר? לכל למדה יש וקטור עצמי אחר, ואנחנו צריכים בעצם עבור כל למדה למצוא את הוקטור שלו. אוקיי, תודה. אז עכשיו יש לנו עוד שתי למדות שמצאנו, את למדה מינוס 1 ולמדה 3, אז עבור כל אחד מהערכים העצמיים האלה אנחנו נצטרך למצוא את הוקטור העצמי שלו. אז עבור למדה שווה מינוס 1. אז יש לנו את ה-2 מינוס מינוס 1, 1, 1. יש לנו 2, 3, מינוס מינוס 1, 4, ומינוס 1, מינוס 1, ומינוס 2, מינוס מינוס 1. אז כאן יש לנו בעצם 3, 4 ומינוס 1, וסליחה, ונוכל לחסן את המטריצה שלנו, בעצם אלמינציית גאוס, על מנת למצוא את הפתרון של המטריצה. אז יש לנו כאן, מה רציתי לעשות? אני יכולה להחליף בין השורה השלישית, להעלות את השורה השלישית למעלה, כדי שבעצם אני אוכל לעבוד עם אחדות בשורה, זה יותר נוח. אז קודם כל אני אגיד שאני אכפיל את L3 מינוס L3, כדי שיהיו לי מספרים בלי מינוס, למרות שזה לא באמת משנה, ואני מעלה את L3 למעלה. אוקיי, אז אנחנו מקבלים את המטריצה 1, 1, 1, 2, 4, 4, ו... סליחה, פספסתי שורה, מקבלים 3, 1, 1, ו-2, 4, 4. זאת המטריצה שלנו. L2 יהיה שווה ל-L2 פחות 3 פעמים L1, ו-L3 יהיה שווה ל-L3 פחות פעמיים L1. ואנחנו מקבלים את המטריצה 1, 1, 1, 0, מינוס 2, מינוס 2, 0, 2, 2. אז שוב, יש לנו שורה אחת שהיא באמת, שורות 2 ו3 הם אותה שורה פרט לקבוע שהוא מינוס 1, אפשר לוותר על אחת השורות. ובשביל שהמטריצה שלנו תראה קצת יותר יפה מבחינת המשוואה, אני ארצה לחלק במינוס 2 את השורה השנייה שלנו. L2 יהיה שווה ל-L2 חלקי מינוס 2, וזה יהיה 1, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 0, ואפשר להחסיר בין השורה השנייה, בין השורה הראשונה לשנייה. L1 שווה ל-L1 פחות L2, וזה יהיה 1, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 0. אז מכאן שוב יש לנו שתי משוואות. המשוואה הראשונה x1 שווה ל-0, המשוואה השנייה היא x2 ועוד x3 שווה ל-0, אז x1 בוודאות שווה ל-0, ומכאן אנחנו יכולים להגיד ש-x2 שווה למינוס x3. ואני יכולה להגיד שנגיד x2 שווה ל-c, והוקטור העצמי השני שלנו יהיה בעצם 0, c, מינוס c.
או אם אנחנו נוציא את הקבוע מחוץ לסוגריים, אז יש לנו 0, 1, מינוס 1. שוב, יכלתם גם לבחור את, את x3 בלהיות הקבוע, ואז x2 היה מינוס c. בדיוק אותו דבר, זה לא באמת משנה. ובשביל למצוא את הוקטור המנורמל שלנו, שוב נדרוש ש-x2, הגודל שלו, יהיה שווה ל-1. אז x2 גודל יהיה שווה ל-0 בריבוע ועוד c בריבוע ועוד c בריבוע. כל זה שווה שוב ל-c שורש 2 וזה שווה ל-1 לפי הדרישה שלנו, ו-c יהיה שווה ל-1 חלקי שורש 2. ולכן הוקטור העצמי השני, x2, יהיה שווה ל-1 חלקי שורש 2 של 0, 1, מינוס 1. זה עבור למדה שווה למינוס 1. ויש לנו את הוקטור האחרון, מסכימה, קצת חופר, אבל זאת הטכניקה. למדה שווה ל-3. שוב, בדיוק אותו הדבר, אנחנו מציבים את הערך למדה שווה ל-3 במטריצה שלנו, ומחפשים את הוקטור העצמי. אחרי הצבא אנחנו מקבלים את המטריצה מינוס 1, 1, 1, 2, 0, 4, מינוס 1, מינוס 1 ומינוס 5. שוב אלמינציית גאוס, אז L2 יהיה שווה ל-L2 ועוד פעמיים L1, ו-L3 יהיה שווה ל-L3 ועוד L1. אז יש לנו מינוס 1, 1, 1, 0, 2, 6, ו-0, מינוס 2, מינוס 6. כרגיל, תלות ליניארית בין השורה השנייה לשלישית, אז נוותר על אחת השורות. נחלק את L2 בחצי, בשביל הנוחות. אז יש לנו מינוס 1, 1, 1, 0, 1, 3, 0, 0, 0, ו-L1 שווה ל-L1, L2 פחות L1. נחסיר ביניהם, ונקבל את המטריצה מינוס 1, 0, 2, 0, 1, 3, 0, 0, 0. אז מכאן שוב יש לנו שתי משוואות, שני נעלמים, מינוס x1 ועוד פעמיים x3 שווה ל-0, ו-x2 ועוד 3 פעמים x3 שווה ל-0. אז כאן יש לי x1 שווה פעמיים x3, וכאן יש לי x2 שווה למינוס 3x3, אז כאן זה מאוד קל לקבוע מי הוא הקבוע שלנו, נגדיר ש-x3 שווה ל-c, ולכן הוקטור שלנו x3 יהיה שווה ל-2c, מינוס 3c ו-c, או בעצם c, 2, מינוס 3, 1. נקבע את הגודל של הוקטור להיות שווה ל-1, כרגיל, ולכן בעצם הדבר הזה יהיה שווה ל-4c בריבוע, ועוד 9c בריבוע, ועוד c בריבוע. זה שווה ל-c של שורש 14, שווה ל-1, ומכאן c שווה ל-1 חלקי שורש 14. ו-x3 שלנו, יהיה שווה ל-1 חלקי שורש 14 של 2 מינוס 3, 1. עבור למדה שווה ל-3.
סבבה? שאלות עד כה? משהו שמציק לכם? זה קצת מוזר שלכל, כאילו, שזה וקטור שונה. שזה וקטור שונה כאילו לכל ערך. למה? כי זה נראה כאילו אם אני מוציאה סקלר, זה פשוט יהיה אותו וקטור כפול איזשהו סקלר. זה כאילו מוזר שזה ממש צריך וקטור אחר לכל, לא יודעת. לכל זה? זה מוזר כאילו, כן. כן, אז בגלל זה הם נקראים הוקטורים העצמיים או הערכים העצמיים, כאילו לכל זה יש נפרד. שוב, יכול להיות מצב שבו יהיה לנו עבור ערך, עבור למדה אחד, יהיו לנו שני וקטורים עצמיים, ולכן זה יקרה ניוון. בעצם בתכלס, בשביל מה אנחנו צריכים את זה? אנחנו בדרך כלל מקווים לקבל שעבור נגיד מטריצה של 3 על 3, נקבל שלושה ערכים עצמיים ושלושה וקטורים עצמיים, ומטריצה של 2 על 2 נקבל שני וקטורים עצמיים ושני ערכים עצמיים. להמשך אנחנו צריכים את זה בשביל ללחסן את המטריצה. בעצם עכשיו אנחנו בדיוק נעשה את הלחסון. בעצם אנחנו רוצים ליצור מטריצות שבהן אנחנו יכולים להפוך אותן, לעשות להן אינברס ופעולות אחרות, אז לכן אנחנו חייבים שהמימדיות שלנו תישמר בכל אחת מהפעולות. אז אם היו לנו פחות וקטורים, או נגיד רק וקטור אחד עבור שלושה ערכים שונים, אז זה לא ייתן לנו את האופציה לעשות את הפעולות שאנחנו רוצים. מה שהווקטורים האלה בעצם פורסים את הבסיס, או שזה לא קשור? הווקטורים האלה הם לא בדיוק פורסים את הבסיס, הם מאפיינים מיוחדים של המטריצה. נגיד, אני אחפש דוגמה, נגיד אם יש לנו איזשהו קפיץ, אנחנו מותחים את הקפיץ, יש לו כמה תעודות שונות שבהם הקפיץ יכול לרטוט, מודים שונים, אז נגיד הערכים העצמיים הם המודים השונים של הקפיץ, התדרים השונים, והווקטורים העצמיים הם בעצם, מה הם אמורים להיות? רגע. עוד איזושהי תכונה של הקפיץ, לא זוכרת כרגע את הזה. אבל כאילו בעצם זה תכונות פיזיקליות שיכולות לתאר לנו כל מיני חומרים וכל מיני דברים. אז לכל אחד מהם יש איזשהו מאפיין, כרגע מבחינתנו בקורס הזה זה רק נטו מתמטיקה, אבל בהמשך אתם תראו שזה דברים שכאילו קשורים לאטומים, למולקולות וכל מיני דברים כאלה. אז זה יהיה קצת יותר מרגש ומעניין מאשר סתם למצוא את הדברים האלה באופן טכני. אוקיי, אז יש לנו כאן עוד תרגיל. התרגיל כולל שלושה סעיפים שונים, כאשר אנחנו בעצם נפתור כל סעיף בנפרד, ואני לא אקריא לכם את הסעיף האחר כדי שלא יהיה לנו פה איזשהו בלבול. אז התרגיל. בסעיף א' מבקשים מאיתנו את הדבר הבא, עבור מטריצה A, מצאו את הערכים העצמיים והווקטורים העצמיים המתאימים. כאשר בעצם מטריצה A מוגדרת בצורה הבאה, יש לנו את מטריצה 2, 2, 1, 3. מטריצה חמודה, לשם שינוי לא 3 על 3, לזה יש לנו פה פחות עבודה לעשות. אז בשביל למצוא את הערכים העצמיים, אנחנו צריכים למצוא את הפולינום האופייני של המטריצה הזאת. אז דלתא למדה שלנו, אנחנו שוב יכולים להשתמש בנוסחה, דלתא למדה של מטריצת 2 על 2, שווה ללמדה בריבוע, פחות למדה כפול הטרייס של A, ופחות הדטרמיננטה של A. כאן זה משמעותית פחות עבודה, אז יש לנו למדה בריבוע פחות חיבור איברי האלכסון, שזה 2 ועוד 3 כפול למדה, ופחות הדטרמיננטה של למדה, אז זה בעצם 6 פחות 2. פה זה ועוד, סליחה, ועוד הדטרמיננטה של למדה. אז מה שאנחנו מקבלים זה בעצם למדה בריבוע, מינוס 5 למדה ועוד 4, כל זה שווה ל-0.
והפתרון של המשוואה הריבועית הזאת, למדה מינוס 1 ולמדה מינוס 4, שווה ל-0, אז למדה שווה ל-1, ולמדה שווה 4. אלו הם הערכים העצמיים. עכשיו עבור כל ערך עצמי, שוב נמצא את הוקטורים העצמיים. כאן יש לנו 2, וזה יחסית זריז. עבור למדה שווה ל-1, זה בעצם 2 פחות 1, 2, 1 ו-3 פחות 1. אז אנחנו מקבלים 1, 2, 1, 2. בעצם יש לנו כאן שתי שורות שהן בול אותו דבר. נוכל לוותר על אחת השורות. ובעצם מכאן יש לנו את המשוואה x1 ועוד פעמיים x2 שווה ל-0. אנחנו יכולים להגיד ש-x1 יהיה שווה למינוס פעמיים x2. ונגיד להגדיר את x2 להיות שווה c. אז הוקטור העצמי הראשון שלנו יהיה שווה למינוס פעמיים c ו-c, או בעצם c של מינוס 2, 1. וכשאנחנו רוצים למצוא את הוקטור המנורמל, נדרוש שהגודל של x1 שלנו יהיה שווה ל-1, ולכן בעצם x1 בגודל שלו יהיה שווה ל-4c בריבוע ועוד c בריבוע. זה בעצם c של שורש 5 שווה ל-1, ו-c יהיה שווה ל-1 חלקי שורש 5. ו-x1 שלנו יהיה שווה בעצם ל-1 חלקי שורש 5 של מינוס 2, 1. אותו דבר עבור למדה שווה ל-4. אז כאן יש לנו 2 פחות 4, 2, 1 ו-3 פחות 4. זה יוצא מינוס 2, 2, 1, מינוס 1. אז שוב יש לנו כאן את אותה המשוואה, בעצם תלות לינארית, כאשר ההכפלה היא פשוט במינוס 2. של השורה השנייה, אז אנחנו יכולים לוותר נגיד לצורך הנוחות על השורה הראשונה, כי יש בה 2, סתם. אז יש לנו x1 מינוס x2 שווה ל-0, ואני יכולה להגיד ש-x1 יהיה שווה ל-x2. כאשר אחד מהם הוא הקבוע, לא משנה איזה, ולכן x2 יהיה שווה ל-c של 1, 1. שוב נוכל למצוא את ה-C הזה על ידי הגודל של הוקטור. אז כאן יש לנו x2 גודל, יהיה שווה ל-C בריבוע ועוד C בריבוע שורש, שזה בעצם C שורש 2 שווה ל-1, ואז C שווה ל-1 חלקי שורש 2. ו-x2 יהיה שווה ל-1 חלקי שורש 2 של 1, 1. אוקיי, עד כאן סבבה? כן? בעצם שוב, דבר לא עשינו פה שהיה שונה מהתרגיל הקודם, חוץ מזה שזה היה קצר יותר. בסעיף ב' מבקשים מאיתנו את הדבר הבא. מצאו מטריצה הפיכה D כך ש D תהיה שווה ל P מינוס 1 A P ותהיה אלכסונית.
בעצם כאן אנחנו מגיעים לשלב שנקרא לחסון, כי בעצם על ידי יצירה של איזה שהן שתי מטריצות שהן P והאינברס של P, אנחנו יוצרים מטריצה D שהיא מטריצה מלוכסנת. מה זאת אומרת מלוכסנת? פשוט הערכים שלה מופיעים רק על האלכסון של המטריצה. כל השאר הם צריכים להיות אפסים. אז איך אנחנו יוצרים את ה-P הזאת, את מטריצה P, שתביא אותנו לכפל כזה, שייתן לנו מטריצה D אלכסונית. אז P שלנו, לפי ההגדרה, אני מקווה שעמוס הספיק להגיע לזה ולהסביר, P שלנו תהיה מורכבת מהווקטורים העצמיים המנורמלים של מטריצה A. אוקיי? בואו נרשום את זה. P מורכבת מהווקטורים העצמיים המנורמלים של מטריצה A. חשוב. ובעצם P שלנו תהיה מוגדרת משני הוקטורים, במקרה שלנו יש לנו רק שני וקטורים, שאנחנו מציבים בעמודות לתוך מטריצה P, אוקיי? לא בשורות, בעמודות. אז יש לנו את שני הוקטורים האלה, יש לנו את ה-1 חלקי שורש 5 מינוס 2, 1, אז אני אכתוב מינוס 2 חלקי שורש 5 ו-1 חלקי שורש 5, זה הוקטור הראשון, והוקטור השני הוא 1 חלקי שורש 2, 1 חלקי שורש 2. כבר מכניסה אותם בצורה המנורמלת שלנו לתוך המטריצה. כאשר זה הוקטור העצמי הראשון, וזה הוקטור העצמי השני. אוקיי? ו-P מינוס 1, זו פשוט המטריצת אינברס של P שהרגע מצאנו. אנחנו יכולים למצוא אותה בעזרת 1 חלקי הדטרמיננטה של P, סליחה, לא של A, כפול המטריצת הג'וינט של P, או בכל אחת מהשיטות האחרות שלמדנו עבור מציאת מטריצת האינברס. סתם מעצבן לעשות את זה, אז אני כבר אכתוב לכם את התשובה הסופית, מינוס 1 חלקי, מינוס שורש 5 חלקי 3, שורש 5 חלקי 3, שורש 2 חלקי 3, ו-2 שורש 2 חלקי 3. אוקיי? והשלב האחרון, מציאת D, אז D שלנו הוא מוגדר להיות הכפל בין שלושת המטריצות הנתונות, בין שלושת המטריצות ששתיים מהן מצאנו, אז יש לנו את המינוס שורש 5 חלקי 3, שורש 5 חלקי 3, שורש 2 חלקי 3 ו-2 שורש 2 חלקי 3, זאת מטריצה P מינוס 1 שלנו, כפול מטריצה A שהיא 2, 2, 1, 3. והמטריצה P שלנו שהיא מינוס 2 חלקי שורש 5, 1 חלקי שורש 5 זה בטור, ו-1 חלקי שורש 2, 1 חלקי שורש 2. זאת מטריצה P שמצאנו.
עכשיו, אם אנחנו נכפול את שלושת המטריצות האלה, לא משנה באיזה סדר אנחנו כופלים, אם את פי במינוס אחד ב-A, או את A ב-P, ואז ב-P מינוס אחד, זה לא באמת משנה, כי המכפלה היא מכפלה קומוטטיבית. אז כל עוד אנחנו שומרים על המימדים של המטריצה, כן? אז אנחנו מקבלים את ה-1, 0, 0, 4. זאת המטריצה שאנחנו מקבלים בסוף אחרי המכפלה. מה שאנחנו רואים כאן זה בעצם שני דברים, שיש לנו מטריצה אלכסונית, כמו שבעצם התבקשנו למצוא, האיברים של המטריצה שלנו נמצאים רק על האלכסון, והאיברים שנמצאים על האלכסון הם בעצם הערכים העצמיים של מטריצה A. אוקיי? אז מקבלים מטריצת ערכים עצמיים, אולי נכתוב מטריצה אלכסונית, עם הערכים העצמיים על האלכסון. זה בעצם בדיקה לכך שמצאנו נכון את הוקטורים העצמיים שלנו ואת הערכים העצמיים שלנו. בעצם אם אנחנו מצליחים למצוא את המטריצה המלוכסנת D ככה שהאיברים שלה הם הערכים העצמיים של המטריצה, של מטריצה A, אז אנחנו בעצם ביצענו נכון את כל השלבים בחישוב. למה זה טוב בתכלס? אז יש שוב כל מיני שימושים שהם שימושים יותר פיזיקליים, אבל אנחנו פה בקורס של המתמטיקה לינאר, של האלגברה לינארית, אנחנו נשתמש בזה בשביל לחשב חזקות. מה זאת אומרת? בסעיף ג' מבקשים מאיתנו את הדבר הבא, בג' חשבו את A בחזקת 6. אוקיי? אז לחשב את A בחזקת 6, מה זה אומר בעצם? לקחת את מטריצה A ולהכפיל אותה בעצמה 6 פעמים, אוקיי? למי יש כוח לעשות את זה? ולפעמים גם החזקות הן קצת יותר מ-6, אז נגיד להכפיל את המטריצה אחת כל פעם בעצמה 100 פעם, זה לא הגיוני. הרעיון הוא להשתמש במטריצה D, במטריצה האלכסונית שמצאנו, על מנת בעצם לחשב את החזקות של מטריצה A. מה זאת אומרת? אם יש לנו את ה-D שלנו שווה P מינוס 1, A, P, אנחנו יכולים לבודד מכאן את A. איך בעצם? על ידי הפעולות הבאות. אם אני אכפיל את כל הדבר הזה ב-P מינוס 1, מצד... מאיזה צד אני רוצה את זה, מצד ימין של הדבר הזה, אני בעצם אקבל D כפול P מינוס 1 שווה ל-P מינוס 1 A, P, P מינוס 1, אז הדבר הזה כבר יהיה שווה ל-I ונעלם לנו, אז יש לנו P מינוס 1 A. את הדבר הזה אני ארצה להכפיל ב-P מצד שמאל, אז אני אקבל P, D, P מינוס 1 שווה ל-P, P מינוס 1, A. גם הדבר הזה הוא מטריצת היחידה על פי ההגדרה שלנו בין המכפלה של המטריצה והאינברס שלה. ולכן מה שאנחנו מקבלים בסוף זה A שווה ל-P, D, P מינוס 1. ואז בעצם אנחנו יכולים, על ידי זה שאנחנו מעלים בחזקה את ה-D שלנו, לחשב את A בחזקת 6. אז A בחזקת 6 יהיה בעצם שווה ל-P, D בחזקת 6, P מינוס 1. אם אנחנו נציב פה את כל הדברים שלנו, בעצם ההבדל היחיד הוא שהסדר שלנו של ה-P השתנה, ועכשיו בעצם המטריצה היא נראית מינוס 2 חלקי שורש 5, 1 חלקי שורש 5 זה בעמודה,
1 חלקי שורש 2 ו-1 חלקי שורש 2, זאת מטריצה P, כפול מטריצה D שהיא כבר בחזקת 6. המטריצה המקורית שלנו היא 1 ו-4 באלכסון. כל מה שאנחנו צריכים לעשות כדי להעלות את מטריצה D באלכסון, זה פשוט להעלות את האיברים באלכסון, מה אמרתי? כל מה שאנחנו צריכים לעשות כדי להעלות את מטריצה D בחזקת 6, זה פשוט להעלות את כל האיברים באלכסון בחזקה הזאת. כי שאר האיברים שלנו של המטריצה, לא משנה כמה גדולה היא תהיה, הם אפסים, והאיברים באלכסון הם, אם נכפיל את המטריצה 6 פעמים בעצמה, רק האלכסון הוא זה שבעצם ישמר, והאיברים יעלו באלכסון בחזקה של ההכפלה שלנו, אז פשוט אפשר אוטומטית להעלות את האלכסון בחזקה, וגמרנו את הסיפור. אז יש לנו כאן 1 בחזקת 6 זה 1, ו-4 בחזקת 6 זה 4,096, ואלה אפסים. זה בעצם 4 בחזקת 6. ומטריצה פי מינוס 1 שלנו זה המינוס 5 חלקי שורש 3, שורש 2 חלקי 3. רגע, נראה לי שפה פספסתי משהו. זה הפוך. זה מינוס שורש 5 חלקי 3, כן. שורש 2 חלקי 3, 5 חלקי 3, ו-2 שורש 2 חלקי 3. ואחרי שאנחנו מבצעים את כל ההכפלה בין המטריצות שלנו, שעכשיו זאת הכפלה יותר פשוטה ביחס ל-6 פעמים להכפיל את המטריצה בעצמה, אנחנו מקבלים 1,366, 2,230, 1,365 ו-2,731. זאת מטריצה A שלנו בחזקת 6. שבבה? רגע, למה אבל למעלה היינו צריכים לעשות את כל התהליך הזה של להכפיל את ה-P מינוס 1 ב-D ולהכפיל ב-P, אם אמרת שזה מטריצה של רק ערכים עצמיים באלכסון? מה, את השלב הזה בעצם, את כל זה? לא, לא, תעלי קצת למעלה בוועדה. איפה שסימנת מקבלים מטריצה אלכסונית עם ערכים עצמיים על האלכסון, אז למה בעצם עשינו את כל התהליך הזה, אם אנחנו יודעים שזה התוצאה שלנו בסוף, אז כאילו לא צריך להכפיל את כל זה, כאילו מצאנו את ערכים עצמיים בהתחלה. נכון, אני מסכימה איתך, זה הגיוני, אבל לפעמים זאת לא תוצאה שיוצאת, בגלל שאתם לא מוצאים נכון את הערכים, את הוקטורים העצמיים. אז אם אתם מפקששים במציאה של הוקטורים העצמיים ורושמים את המכפלה בין המטריצות ובכל זאת מציבים את הערכים העצמיים בפתרון, יש כאן בעיה. ואז זאת בעיה מבחינת הפתרון. גם לא תעלו על זה שלא מצאתם נכון את הוקטורים העצמיים וזה קורה מלא. וגם לא תמצאו נכון את המטריצה האלכסונית. אז כן הייתי ממליצה, אם ממש ממש אין זמן כבר ואתם חייבים פשוט לכתוב את הפתרון הסופי וזהו וככה זה יהיה, אז אין ברירה, פשוט כאילו תכתבו את מה שצריך או תכתבו הערה שאנחנו יודעים שהמטריצה האלכסונית מורכבת מהערכים העצמיים של המטריצה A, והם מפיית חורצר זמן נגיד אין אפשרות לעשות את המכפלה, אבל אם כן יש זמן כן תעשו את המכפלה, כי זאת בדיקה בשבילכם שאתם באמת מצאתם את הוקטורים כמו שצריך. אוקיי? ולפעמים הוקטורים הרבה יותר מסובכים מבחינת המציאה שלהם מאשר מה שהצגתי כאן. שבוע הבא אנחנו נדבר על מספרים מרוכבים ועל מטריצות עם מרוכבים, אז זה קצת יותר מאתגר ויש מקום ליותר טעויות מאשר עם מספרים רגילים. אז כן הייתי ממליצה אחר כך גם לעשות את הכפל בשביל לעשות את הבדיקה. אבל כן, בתכלס, D היא מוגדרת בתור מטריצת הערכים העצמיים, ואם תכתוב את זה במבחן זה כאילו נכון, אבל אם הוקטורים, זה רק בהנחה והוקטורים שלך נכונים. אתה יכול לעשות את האמת את הבדיקה הזאת, כמו שעשינו פה. אני יודע איפה זה היה? את זה. שבעצם מצאנו
לקחנו את מטריצה A, הכפלנו אותה בוקטור העצמי, ובדקנו שאנחנו באמת מקבלים את הוקטור העצמי, זאת בדיקה יותר קלה ויותר מהירה, ואז בסוף באמת אתה לא חייב לעשות את המכפלה של שלושת המטריצות, ואתה ישר יודע שזה הוקטורים העצמיים שלך. ואז זה סבבה. סבבה. ועוד איזה משהו קטן, כשעשית את החישוב של ה-A בחזקת 6, אם אמרת מקודם שבעיקרון הסדר לא משנה לנו, כי רשום שם כאילו P בחזקת מינוס 1 כפול A כפול P, אז אם הסדר לא משנה, אז למה בעצם אי אפשר לשנות את הסדר של P ו-A, ואז לומר ש-M כאילו זה P, ואז P בחזקת מינוס 1 זה I, כאילו ישר? לא, לא. זהו, אז המכפלה היא, אני יכולה לכפול את D נגיד ב-P, או את P ב-D ואז ב-P, אבל המכפלה עצמה היא צריכה להישמר מבחינת הסדר אותו דבר, ככה. זאת ההגדרה של המכפלה. אני לא יכולה להכפיל את P ב-P מינוס 1 ואז ב-D עצמה. תודה. עוד שאלות, חבר'ה? משהו? לא? אז תכל'ס סיימנו לתרגול היום. שבוע הבא אנחנו נעשה דברים דומים, רק שנלמד על ערכים מרוכבים, על מספרים מרוכבים, ואז בעצם למספרים מרוכבים יש הגדרות מכפלה שונות, ויש מטריצות מיוחדות עבור מספרים מרוכבים, אז אנחנו נסתכל על זה ונעשה בעצם את אותו דבר עבור המספרים המרוכבים. אז זהו, ניפגש שבוע הבא. תודה, בכיף. ביי, שבוע טוב. האמת שמה שאם אפשר לשאול שאלה על השיעור הבית, האמת שגם שאלתי את עמוס, כאילו, וגם כזה שאלו את יעל, אבל עדיין לא הצלחתי כל כך 100% להבין. ממש בשאלה הראשונה, בסעיף ב', אז צריך להוכיח ש... שהמכפלה הפנימית של שני פולינומים, לפי כאילו סכום מ-I עד K, למה זה לא מכפלה פנימית? על מה אנחנו מדברים? איזה תרגיל? זה מתרגיל 9, שאלה ראשונה, סעיף ב'. תרגיל 9, רגע, נסתכל, שניונת. תרגיל 9, שאלה ראשונה. כן, סעיף ב'. סעיף ב', אוקיי. אז אסביר מדוע הסכום של שני פולינומים אינו מכפלה פנימית. אז יש לנו שלוש הגדרות עבור מכפלה פנימית, כאשר בעצם זה הולך ככה. ההגדרה הראשונה שאנחנו צריכים, לא זוכרת את הסדר של ההגדרות, אבל בעצם שאם, רגע, שיש לנו, אם יש לנו חיבור בין הפולינומים, נגיד פולינום P ופולינום Q, רגע, איך זה הלך שמה? A של P על ועוד b של q על איזשהו פולינום t יהיה שווה ל-a רגע, נו יהיה שווה ל-a של p t ועוד b של q t זה ההגדרה הראשונה. הגדרה השנייה, שהאורך של הפולינום יהיה צריך להיות גדול או שווה לאפס במכפלה, וההגדרה השלישית זה עבור ה-K שלנו, לא, עבור מה היה שם? אני חושבת שזה היה כאילו P של PQ שווה ל-QP. רגע, אני מסתכלת בהגדרות. לינאריות, פסיק יו שווה לקיו פסיק פי, זה הראשון, זה הסימטריות. פי של
PT שווה לנגיד TP. כן. אחלה. אוקיי, אז זה שלושת הדברים. אם אנחנו מסתכלים על החיבור, רגע, שוב סגרתי את התרגיל. אם אנחנו מסתכלים על חיבור של מ-I שווה 0, מה יש מכן 0, עד M מסוים, PI של X ו-QI של X, אז בעצם אנחנו, זאת ההגדרה של המכפלה הפנימית, כאילו אם אנחנו נגיד אומרים ש-P על Q, אז זאת ההגדרה של המכפלה. אז לפי הבדיקה הראשונה שלנו, Q של P צריך לתת לנו בדיוק אותו דבר כמו P של Q, אז יהיה בעצם סכום של 1 שווה ל-0 עד M של המכפלה בין Q של IX ל-P של IX, שזה בסדר. והדרישה השנייה היא עם הדבר הזה של הקבועים. אז איך אנחנו נעשה את זה? P ו-Q. אפשר להשתמש ב-T. אז נגיד יש לנו A, P ועוד B של T על Q. ואנחנו צריכים בעצם לבדוק שבעצם מה שאנחנו מקבלים זה את המכפלה. בסקלר. אז יש לנו... אוקיי, אז יש לנו... פשוט עמוס גם דיבר על זה ולא צריכתי להבין את ההסבר שלו, הוא אמר שכאילו התנאי השני לא מתקיים. כן, שזה בעצם זה. אז אם אנחנו מסתכלים על המכפלה עצמה, אנחנו צריכים בעצם ש-Q... שה-P של, כאילו התנאי השני שרשמת בהתחלה, כאילו הערך המכפלה הפנימית של וקטור בעצמו, כאילו לא מתקיים, זה לא... זה יכול להיות שווה... לא גדול. לא גדול שווה לאפס. האמת שעבור של אפס עד M של PIX ב-PIX. לא, אבל לא רשמתי אותם לפי הסדר הבאמת נכון. נראה לי שזה היה הדרישה הראשונה. זאת הדרישה הראשונה, זאת השנייה וזאת השלישית. נכון. אני לא סגור, נראה לי שזה דווקא כן יכול להתקיים, כי בעצם אם אנחנו לא לוקחים וקטור שהוא אפס, אנחנו יכולים בעצם לקחת וקטור שבו יש לנו החסרה בין האיברים, פולינום שיש לנו החסרה בין האיברים. זהו, אז הוא אמר שמשהו שכאילו ה-M הזה הוא לא מחייב גם לגבי ה-N, ואז כאילו, אני חשבתי אולי שאני יכולה לקחת נגיד פולינום X ברביעית, ולבחור נגיד K שווה 2. אבל זהו, אבל אני לא הבנתי אם זה מה שזאת הייתה הכוונה כאילו, שה-M הוא לא N, שזה כאילו איזשהו K, שהוא לא מחייב לגבי ה-N, שהוא לא חייב להיות שווה N. אבל... זהו, אבל לא הבנתי אם זאת הייתה הכוונה, או שזה בכלל משהו אחר, או שכאילו... אבל אם אנחנו לוקחים את הפולינום... אוקיי, הבנתי על מה הוא מדבר. זה במקרה של זה. כי בעצם אם כאן יש לנו נגיד פולינום אחד שהוא נגיד מסדר, לא יודעת, 3, וזה נגיד פולינום מסדר 4, אז הוא יכול להיות שזה התנאי שלו מתקיים, האמת. כי בעצם יש לנו כאן, כן, נראה לי שזה התנאי שלו מתקיים, התנאי הזה, הראשון. כי בעצם כאן, אם נגיד יש לנו פולינום מסדר 3 ופולינום מסדר 4, אז נגיד אני מכפילה את שלושת האיברים הראשונים של הפולינום השלישי, בשלושת האיברים הראשונים של הפולינום הרביעי, ו... כאן אני מכפילה, פה זה 4, וכאן, נו, מה יהיה איתך? וכאן זה 3,
אז אני בעצם מכפילה את ה... אני מנסה להכפיל את ארבעת האיברים הראשונים בשלושה האיברים של הפולינום ההוא. לא סגורה למה הוא מתכוון האמת. אני אדבר עם עמוס, אני אשאל אותו מה הרעיון, למה הוא בדיוק התכוון. כאילו בוודאות אני יודעת שהחיבור בין שני פולינומים הוא לא מכפלה פנימית בגלל ש... בוא נראה רגע את הדבר הזה, את הדרישה השנייה. אם אני לוקחת ויש לי את הסכום של i שווה ל-0 עד m כלשהו של המכפלה של a p פלוס b t, כל זה ב... נכתוב את זה בצורת הפולינום שיהיה יותר יפה, a של p i x פלוס b של tx, וכל זה אני צריכה להכפיל ב-qix, אז זה כמו הסכום של i שווה ל-0 עד m של a pi x qi x ועוד bt i x qi x האמת שזה גם נשמר כמו שזה נראה. טוב, לא יודעת, אני אדבר עם עמוס, אני אראה מה היה הרעיון מאחורי השאלה הזאת. לא יכולה להגיד כרגע בוודאות למה הוא התכוון. סגור, תודה רבה משה. בכיף. תודה רבה משה, אני גם אשמח להתקודם, אני בדיוק זה הדבר האחרון שמתקדם בשיעור הבית. סבבה, סבבה, אני אדבר איתו ואני אשלח לכם הודעה במודל מסוכמת של הדבר הזה. תודה רבה. בכיף. ביי, שבוע טוב.